אז נמשיך עכשיו קצת עם הוויזי באמת. בעצם כל הדבר הזה קורה על ספרייה שהיא קיימת. יש אפשרות לפרק את זה. רגע, שר של המסך. אז כל הוויזי זה ספרייה שהיא קיימת, אז יש אפשרות להשתמש בה, יש אפשרות לכתוב את הקודים האלה מההתחלה, יש אפשרות להוריד עוד ספריות שקשורות לוידאו, וזה סוג של אפקטי וידאו שכבר מובנים. וגם פה, כמו בסאונד, יש לי אינפוט, יש לי אוטפוט, ויש לי פרמטרים שאני יכול לשנות. אז בואו נתחיל שנייה, ניקח אינפוט, ניקח את הגראבר, שהוא בעצם לוקח לי את הצילום מצלמה שמחוברת, ואוטפוט, אני אקח ואני אשים, נגיד, פרוג'קטור. זה הדבר הזה, שברגע שאני מחבר את הגראבר אליו, אני רואה את הפרוג'קטור שלי בריבוע נפרד. עכשיו, בין האינפוט לאוטפוט האלה, אני יכול לשים אפקטים מסוימים. ויזי, אפקט, ואני אקח הפעם פוגר. אני אחבר את האינפוט, את האוטפוט של הגראבר לתוך האינפוט של הפוגר, ואת האוטפוט. עכשיו זה, תוך זה. ואני אקבל בעצם תוצאה כזאת שלי עם ערפל. אני בטוח שזה נראה תקוע בזום, וזה השיתוף מסך מה שתוקע את זה, כי זה עובד נורא נורא חלק. כאילו, אם כל טוב במחשב, זה פשוט עובד חלק, וזה סופר, סופר מגניב, כאילו להקרין את זה כזה וזה. ועכשיו הדרך שלכם לחבר את זה, להזיז, בוא נגיד, להזיז את הפרמטרים האלה בצורה אוטומטית, אתם יכולים לחבר אותם למספר מסוים, ולשלוט בזה. עכשיו אני רואה שפה זז לי בין 0 ל-1, ואז זה מתאפס. אז אני יכול נגיד לשים סייקל, סייקל טילדה, לחבר את הסייקל טילדה הזה לנאמבר, טילדה. נבחר תדירות מסוימת. ואת הנאמבר טילדה הזה, את החלק הימני שלו לחבר לתוך מספר רגיל, ואני יכול לראות פה את התנועה. ואני אוריד את המהירות, שהדבר הזה פשוט יקרה נורא נורא לאט. נצמתי. ועוד דעת לתמונה נהיית בהירה יותר, וקופצת חזרה בסוף לה. היא עולה חזרה בזה. ויש לי מלא אפקטים ומלא דברים שאני יכול לעשות. אחרי שאפקט, ממש מגניב. אייל, תראה איך אתה יכול למפות הכל גם לקונטרולי מידי, דרך אגב. במקס פור לייב, אתה איתי? סבבה. במקס פור לייב, ובמקס באופן כללי, אני בשביל, כאילו, אני אשמור שנייה את הפאץ' הזה שעשיתי פה עם הוידאו, אז קונטרול S, ונשמור אותו טסט. ועכשיו, בשביל לראות אותו באבלטון כמו שאני רוצה, אני יכול לעשות presentation mode. זה בעצם הדרך שבה אני אראה את הפאץ' של מקס על האבלטון עצמו. או פשוט, אם אני רוצה לצמצם את כל מה שקורה לי פה, ורק לראות חלק מתוך האובייקטים שקיימים לי פה. אז אם אני עושה מקש ימני, סליחה, אם אני לוחץ פה למטה על presentation mode, עכשיו אני רואה את מה שאני רואה ב-presentation mode, שזה כרגע כלום. אם אני רוצה להוסיף לשם משהו, אני יכול לקחת אובייקט, מקש ימני ו-add to presentation. ועד ברגע שאני הולך ל-presentation mode, אני רואה רק את האובייקט הזה עכשיו, פה. אז בואו ניקח את זה, את זה, את זה, ואת זה, את האובייקטים האלה, ו-control P, פשוט נעשה מקש ימני, ו-add to presentation. ברגע שאני אעשה presentation mode, אני אראה רק אותם. בואו ניקח אותם, נשים אותם בשורה.
פה אני אעשה רגע, זה אוטומטית ייפתח במהירות הזאת. נשמור את זה. ואם אני רוצה שהדבר הזה ייפתח לי בפרזנטיישן, שהוא נראה לי ככה, נקי ויפה כזה, אני עושה מכה שימני, Inspector Window, נפתח לי שוב, זה פותח לי את האינספקטור בעצם של מקס, ופה אני יכול לעשות Open in Presentation. ועכשיו, אם אני אצא מזה, אני יכול לפתוח ואני אראה בעצם את ה-Presentation Mode שבחרתי שם, שזה כל מה שקורה פה. אני רואה את המסך פה בצד שמאל. ואני יכול עם הכפרים האלה בעצם לשנות כל מיני דברים ולשחק עם זה. עכשיו, אני יכול באבלטון ללחוץ על המידי בצד ימין למעלה, ללחוץ על איזה פרמטר אני רוצה לשנות, נגיד את ההוריזנטל, ובקונטרולר שלי על זה, להגיד לו, תשלוט עם הכפתור הזה על ההוריזנטל, הוריזונטל עכשיו, של הפיקסל, עוד פעם על המידי, עכשיו הכפתור הזה תשלוט לי תמונה. עכשיו, ניקח את זה ואני יכול לשחק עם הזה. לא רואים את זה כאילו חד, אבל זה קורה נורא נורא טוב, תנסו את זה עכשיו ותראו שזה מגניב. יש את השלט מידי. ואז אני יכול ממש ליצור דברים מגניבים, פשוט עם הקונטרולר שלי, במקום רק עם העכבר וכזה. למישהו שאלות, תהיות, משהו לגבי המקס? כן. כן. יש פה אפשרות לעשות איזשהו מיקסינג בין אלמנטים, לשלוט על הווליום, או למשל כשאתה מנגן, אז הכל כאילו מנגן. יש לך דרך לשלוט על זה בתוך המקס? נראה לך. בעיקרון, כן, אתה מתכוון כאילו, אתה במקס פור לייב או במקס לא פור, כאילו, מקס רגיל? מקס רגיל. אז בטח, אתה יכול לחבר גיינים כאילו לכל אחד מהאוסילטורים שלך, וגם הראיתי עכשיו ממש כמות קטנה של אובייקטים, אבל יש אובייקטים שממש, נגיד, נותנים מעטפת. בואו ניקח איזה... אני אקח את מה שהראיתי לכם פה, את ה... את המכפלות הזה, ואני אצור נגיד שלושה אוסילטורים שיעבדו בו זמנית. נעשה שלושה סייקלים. שיקבלו עכשיו את אותו תדר עם מרווחים שונים. עכשיו, את כל אחד מהסייקלים האלה, אני יכול לחבר לגיין נפרד. פשוט גיין. 1, 2, 3. ואת כולם אני מחבר לאסדה. עכשיו יש לי אפשרות בעצם לשלוט על כל אחד מהם בנפרד. נגיד, פה אני עושה לה, 110. אז זה הלה שלי, זה הקווינטה שלו, אני אעלה את זה בו כמה אוקטבות. בואו נחליף את ה... בצורה הזאת. אני יכול לשתות על כל אחד מה... בעצם תדירויות פה. אתה מתעסק בסינתזה, אביעד? או בסאונד? לא כל כך, לא. אז בכללי, כאילו, האמת שכל ההתחלה שלי במקס התחילה בפשוט... רציתי לבנות משהו אחד שלא מצאתי איפה הוא קיים, שזה סינתסייזר, שבמקום... בגל קול רגיל הוא מייצר לי אוברטונים מסוימים, שהאוברטונים הולכים לפי כפילויות של התדר, כפול 2, כפול 3, כפול 4, כפול 5, כפול... והלאה. אז מה שאני רציתי לייצר זה סינתסייזר שמייצר לי
גם עם אוברטונים, אבל אוברטונים שלאו דווקא בכפילויות של 2, 3, 4, 5, 6, אלא כאילו משהו כזה. שזה בערך מה שהראיתי לכם פה עם ה... ממש, זה הפש הספציפי הזה של הנוטס, זה מה שעשיתי את זה, זה אחד הדברים הראשונים שעשיתי במקס, בשביל לייצר את מה שאמרתי לך כרגע. ואז השדרוג שלי היה בערך מה שאמרת, לקחת את אותו, כאילו, את הכמות את אוסילטורים שמייצרים לי מלא גלי קול, ולייצר מין רנדומליות מסוימת שתגורום לתנועה, ואז יצרתי את הפאץ' הזה, שנראה ככה בסופו של דבר. אני יכול לבחור תו, אני יכול לבחור סולם, להגביר. אני שומע בעצם את אותו הסולם, כאילו כרגע, רק בתור סינתסייזר אחד. ואני יכול לבחור את התנועה שיש בפנים, האוברטוב, טון M. אנחנו לא שומעים. אתם לא שומעים? את הסאונד. רגע. עכשיו אתם שומעים, נכון? בעצם אני בוחר תו, אני בוחר סולם, נגיד מינורי, ואני בוחר את כמות תנועה שיש לי בין התדרים עצמם. עוד שנייה אני אפתח את זה ואני אראה לכם את זה כאלה. אני רוצה לי הפאץ' הזה. שבעצם מה שקורה פה, אני פשוט יצרתי סינתסייזר שבמקום אוברטונים טבעיים, במקום כפול 2, 3, 4, 5, 6, אני עושה פה אוברטונים שעובדים על פי סולם מסוים. ואני יכול לפחות את הסולמות בצד שמאל. נפתח את זה רגע שתראו איך זה בנוי בעיקרון. שימו לב שמה שאתם רואים זה הפרזנטיישן מוד. כאילו, פשוט בחרתי דברים מתוך הזה עצמו והצגתי אותם. אבל זה ה... זה מה שיש מאחורי ה... הפאץ' הזה, אחד הפאץ'ים המכוערים שעשיתי, כי באמת עשיתי אותו בתחילה דרכי, ואני משתמש בו, והוא אחד האהובים עליי לגמרי, והוא נראה פשוט מזעזע, יש פה מלא מלא כבדים שמחוברים למלא מלא דברים, אבל הוא נשמע סך הכל טוב, אנחנו לא נפתח אותו עכשיו, אבל... בעיקרון זה משהו אחד שקורה פשוט לכל אחד מהסולמות. שזה מה שאמרת, אני לוקח את הסינתסייזר וכל פעם משנה לו את ה... כאילו, אני משנה את המספר של, של הכפול, ולאו דווקא את המספר, את האוסילטור שעושה את זה. זהו, אז זה כזה. אתה יכול שזה... להגיד כמה מילים בתפריט של הוויזי? יש עוד כל מיני דברים מעניינים, אתה יכול להגיד מה זה? כאילו, במקביל לוויזי, יש שם ראיתי ביט, ועוד כל מיני כאלה? כן, זה כל מיני ספריות, אני בוא נפתח אותם, אני... פחות משתמש בהם, אלא אם כן, אני צריך משהו ספציפי, ואז אני בודק פשוט באינטרנט מה שאני רוצה. בואו נראה רגע מה זה. קלאסרום. זה פשוט אפקטים שבנו כבר מראש, ו... נראה מה זה עושה. זה סוג של אפקטים פשוט שבנו מראש. זה סוג של פילטר כזה. ואתה אומר שבאתר של מקס... באתר כן. של מקס פור לייב יש איזה גלריה כזה של דברים שיוזרים עשו ומשתפים? לגמרי. זה בערך כל מה שיש שם. זה פשוט קהילה נורא, נורא טובה. אני אראה לכם קצת. כאילו פה אתם יכולים, הנה, ג'יטר או וידאו, אתם יכולים ללחוץ ולהוריד פה מלא סוגים של כאילו דברים שיוצרים לכם. כל מיני דברים. נגיד באבלטון יש לנו את הצבעים של הערוצים. זה באמת כל מיני שטויות, אבל כאילו אחד הדברים הכיפים במקס, שאם אני רוצה עכשיו, לא יודע. בא לי ריברב חדש, אני יכול לקנות ריברב במלא, מלא כסף, אני כותב ריברב Max for Live, ואני פשוט מקבל כל מיני סוגים של דברים שאנשים עשו. שזה ממש ממש כיף. או סינתסייזר נגיד. Max M4L Free.
זרום איתם לפרי. בדרך כלל זה של מקס פור לייב, כאילו באתר של מקס פור לייב, שאת הדברים הכי מוצלחים נראה לי. ויש לי פה פשוט מיליון דברים שאני יכול להוריד. ואני יכול לפתוח כל דבר שאני מוריד, שזה יתרון מגניב. באבלטון עצמה מגיעה כבר עם כל מיני אפקטים. אלפון נגיד, זה אפקט חשוב. שהדבר הזה מגיע עם אבלטון, מה שאני מראה כרגע. זה האפקט הזה, שאיתו אני יכול לשלוט על כל אחד מהפרמטרים עם אלפון מסוים. עם תנועה כאילו מסוימת. אני עכשיו הסנד הזה זז לי במהירות שיש לי פה. אחד משמעית התיקייה הכי שווה בפייסט הזה, זה של הווידאו. כל השאר, אני לא בנית משהו עד עכשיו, אייל? לא, הייתי, בניגוד בדרך כלל, הייתי עסוק בלהקשיב לך. אז, אבל אם יהיה זמן ג'ם, אז אני אעשה. נראה לי כזה שלנו מדי 10 דקות האלה שאם בא לך. כאילו, בלי שום קשר על ה10 דקות האלה, תמיד אתם יכולים, שלחו לי הודעה, תשאלו אותי מה שאתם רוצים. כאילו, בפייסבוק. נשמח לענות. אני בינתיים יכול לפתוח לכם עוד כמה פאצ'ים כאלה מגניבים. נגיד ההגה, מה שראית לכם מקודם, גם ממש יצרתי ממנו סינתסייזר מגניב. שעובד לי עם המקלדת שליטה, זאת אומרת שאם אני לוחץ על תו במקלדת שליטה, אז אחר כך זה מנגן לי את אותו תו, ועם ההגה אני יכול לשלוט על כל מיני פרמטרים שקורים בפנים. שנייה, אני נגיד, אני אכתוב פה איזה כמה תווים. עם הפדלים של הרגל בכלל, כל הדבר הזה. נראה לי שזהו. אנחנו נסיים. יש לי מישהו, עוד משהו לשאול, רוצה... אני יכול להדליק כל פאץ' בנפרד? מה זאת אומרת? אני... סתם, נגיד אתה...
נגיד, יש לך בפאץ' מסוים איזושהי פונקציונליות ואתה מנגן איתה, אתה עכשיו עובד על עוד פאץ', אתה מעתיק ביניהם, אז אתה לא רוצה שאתה, כל פעם שאתה תפעיל, הכל יעיש לך ברקע. כאילו... אז כאילו אולי בעיה מסוימת שברגע שאתה מדליק את ה... זה לא בעיה, אבל בשביל שבמקס רגיל כל ה-MSP יעבוד, כל העניין של הסאונד יעבוד, אתה צריך להדליק לו את ה-SDEC הזה. וברגע שאתה מדליק, אז כל האוסילטורים פועלים. הדרך שלך לעשות את זה, להשתמש בגיינים, או להשתמש בסוויצ'ים של און-אוף, או משהו כזה. ולא, כאילו, שהדבר הזה תמיד יהיה דלוק. וכאילו, מה שנכנס אליו זה מה שיחבא את הסאונד, אבל לא הוא. ואז זה בערך פותר את מה שהתכוונת, אבל ברגע שאתה מדליק אותו, הכל נדלק. יכול להיות שאמרת את זה, אם כן אני מתנצל, אתה יכול להעביר אותו לאבלטון כערוץ אחד, או ככמה ערוצים שאתה רוצה וכאילו לשחק עם זה? כל הפאצ'ים באבלטון הם פשוט, יש לי שלושה סוגי פאצ'ים מראש, שזה אודיו אפקט, אינסטרומנט או מידי אפקט, ואני יכול לשים אותם כמה פעמים שאני רוצה על הפרויקט, כמו כל אפקט רגיל. זה יכול להיות פאצ' הסינתסייזר, ואני יכול להשתמש בו, לשים את כל הסינתסייזר בתוך אודיו אפקט. נגיד מה שראיתם של המודס הזה, אז הוא בנוי לי בתור כאילו אודיו אפקט, כאילו מקס אודיו אפקט, ואני יכול לשים אותו על כל ערוץ שאני רוצה. אבל נגיד ההגה, מה שראיתם, אז הוא אינסטרומנט, אני יכול לשים אותו רק על ערוץ מידי. כאילו, אבל כן, אני יכול לפצל את הפאצ'ים לכל הערוצים, אני יכול להכפיל פאצ'ים, אני יכול לעשות מה שאני רוצה במקס פור לייב. ובאופן כללי, מי שעובד באבלטון, כאילו יש רומנטיקה מסוימת בלהשתמש רק במקס, ולא במקס פור לייב. אני ממש לא חושב שזה נכון. אני חושב שמי שמשתמש באבלטון ושולט כבר בתוכנה הזאת, המקס פור לייב פשוט נותן לו עוד אופציות. כאילו השילוב עם אבלטון נותן לו אופציות שהן טובות, שהן כאילו קצת יותר, הופך אותו לעוד יותר מודולרי. כי מה שאתם עושים, אתם פשוט משתמשים במקס ככלי נגינה, ולא כתוכנה חיצונית. וזה השימוש שאני אוהב במקס. כאילו, אני משתמש בעיקר, בעיקר, בעיקר במקס פור לייב, ולא במקס הרגיל. אבל יש ממש דיבור, כאילו, ממש הרבה אנשים שמשתמשים במקס ממש נגד להשתמש במקס פור לייב. זה נראה להם רמאות מסוימת. אני לא אוהב את זה. כזה... נראה לי סתמי, אם כבר יש לכם עוד כלים שאתם יכולים להשתמש בהם. אבלטון, אבל הוא כאילו עולה מלא כסף, לא? כן. אז זה, כאילו, המקס פור לייב הוא... התכוונתי לכל מה שאמרתי עכשיו, לאנשים שמשתמשים באבלטון. כאילו, אם בכלל אין לכם שום קשר לאבלטון, אז אין לכם ללמוד אבלטון שמשתמש במקס. אבל... אפשר להוריד עכשיו חינם ל-90 יום אבלטון, ואם אחרי זה תרצי אבלטון, אז נעזור לך להסיע. בפרוצים המקס לא תמיד עובד. המקס לא עובד בעיקרון בפרוצים, אבל ראיתי שזה כן עבד בכמה מקומות, אז אני לא יודע מה לחשוב על זה. מעניין אם הוא יודע לעבוד עם טראקשן, שהם גרסה שהרבה אנשים שאוהבים לוקוסט, אז משתמשים בו. מה זה? מה זה טראקשן? זה גם דו כזה מאוד סבבה, והרבה חברים שלי שהם לא רוצים להוציא כסף על אבלטון, קודם כל משתמשים בטראקשן, ואחר כך בוחרים. מעניין אם מקס יודע להתחבר גם אליו לשם. אז המקס יכול להתחבר באמת להכל, אבל בתוכנה שאמרת, חוץ מאבלטון, אבלטון התוכנה היחידה שיכולה ממש לקחת פאץ' של מקס ולהשתמש בו כערוץ, אבל מקס עצמו יכול לשלוח מידע בכל מיני פורמטים. וגם לקבל מידע, יכול לקבל, אני משתמש מלא ב-UDP, לא יודע, אני משתמש בשלט של ווי ששולח לי ב-UDP למקס, ואני ממפה איתו דברים, ואני יכול להשתמש באוטפוטים, פשוט כאילו לשלוח את זה לכל אחד מהפורמטים, ואז כאילו בטוח יש איזה קומבינה שמחברת את זה אחר כך לכל תוכנה. שכאילו הקומבינה זה לשלוח את המקס כמיקרופון, במרכאות, כאינפוט למחשב פשוט, שזה קיים. ניר, אם באמת בשבועיים שלושה הקרובים נעשה את ה-OSC,
נדבר קצת, כאילו אולי נעשה חיבורים קצת ואולי נעשה שבוע אחד של התרכזות במקסים הדברים שדיברנו היום, אבל עם מדהים. תקשורת הווסי. כן, בדוק. טוב, יאללה, זהו, נכון? וואי, היה סשן מדהים, סופר תודה, היה מדהים. יש, איזה כיף. ממש היה לי כיף. רגע.